שלום וברכה. זה קורה לנו כמו בכל שנה. השבת הראשונה של שעון חורף מעלה לנו את מפלס הלחץ והדאגה. אנחנו רצים ומתרוצצים מחנות לחנות לאסוף את המצרכים, קופצים מחדר לחדר, מהסלון למטבח, מניקיון ללהכין אוכל, והילדים כמו ילדים, שמחים, מאושרים, מקפצים, במיוחד עכשיו בקורונה שהם איתנו קרובים ללב. אבל כמו בכל שבת, ובדיוק כמו המיחם שנמצא לנו במטבח, מהר מאוד ממצב רתיחה כאשר נכנס שבת, אנחנו נכנסים למצב של רגיעה. מצב שבת. אבל אם הייתי מגיע אליכם בעיצומו של הקיץ, לפני 3 חודשים, והייתי אומר, מה דעתכם לקבל את השבת 3 שעות קודם? הייתם מסתכלים עליי כתרנגול בבני אדם. נו באמת, זה בלתי אפשרי, נראה לך שאני קורצתי מהחומר שיודע להתארגן 3 שעות קודם? לא שייך. בשפה המקצועית קוראים לזה אמונה מגבילה. אנחנו באמת ובתמים מאמינים שאנחנו מוגבלים מבחינה יכולתית לעשות מה שהאחר אולי כן יכול לעשות. זה יכול להיות ברוחניות, בגשמיות, בעבודה, בכל דבר. איך מתמודדים עם זה? התשובה נמצאת כאן, בפרשת לך לך. כאשר אברהם אבינו בטוח שאין מי שימשיך את המורשת המפוארת שלו, אומר לו הקדוש ברוך הוא, תצא החוצה ותתחיל לספור את הכוכבים. שואל רבי מאיר שפירא מלובלין, נו באמת. זה משימה בלתי אפשרית, אי אפשר לספור את הכוכבים בשמיים. אלא מתרץ רבי מאיר שפירא דבר מדהים, מלמד אותנו הקדוש ברוך הוא יסוד בכל אדם ואדם. כאשר אנחנו מתמודדים עם אמונה מגבילה, כאשר אנחנו בטוחים שאנחנו לא מצליחים להגיע לאיזה משהו וזה מעל לכוחותינו, תפסיק לחשוב, תתחיל לעשות. תתחיל לספור את הכוכבים גם אם זה בלתי אפשרי, ואז תראה שכוח היכולת שלך עולה לגבהים. ולכן כל אדם, בכל אשר נמצא, כאשר הוא רוצה להצליח, הוא צריך פשוט מאוד לעשות. כי אם לא נוח לך, פשוט מאוד, לך לך. שבת שלום.